שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, אנחנו בתוכנית האקטואליה שלנו, ואתם, לפני שנצא לדרך, מוזמנים בזאת להצטרף אלינו, אל היוטיוב, להיות חברים שלנו, ואנחנו נהיה חברים שלכם. ייטב לכם, ייטב לנו, והמון המון המון חומר ייפתח בפניכם, זהו זה. אנחנו עם הפרופסור אלי פולק, איש הפיזיקה הכימית, נשבע לכם, אני לא יודע בדיוק מה זה, גם לא בדיוק, וחוץ מזה הוא חבר בזה, אני יודע מה זה, בפרופסורים, בארגון הפרופסורים לחוסר מדיני וכלכלי. שלום לך, פרופסור אלי פולק. שלום לך, שלום למאזינים. אולי בהזדמנות, אולי כן, זה גם מאזינים וגם צופים. אוי לנו אם יהיו רק צופים ולא מאזינים, בעיקר לדבריך שיבואו עכשיו. תשמע, בשיחתנו אתמול, הדגשת בפניי, או העלית את השאלות בפניי, לגבי, הייתי אומר, החוסן הליגלי של השביתה, השתמשתי פה בחוסן המדיני והכלכלי. אותה שביתה שהתקיימה על ידי, שהוכרזה על ידי הסתדרות, התגלגלה לאוניברסיטאות, אני רוצה לדון בכל פרגרף בנפרד, התגלגלה לרשות שדות התעופה, עליהם נדון בהמשך, אבל קודם כל, עצם הכרזת השביתה ליגלית, מותר להסתדרות להכריז על שביתה ככה סתם? אני לא מומחה משפטי, אבל ככל שאני מבין, החוק מדינת ישראל אומר שאם אתה רוצה לשבות, אתה צריך לתת הודעה מראש של שבועיים. כאן לא ניתנה הודעה מראש של שבועיים ולא שום דבר. והיו לזה השלכות מעשיות. אני מרחם על האנשים שהיו אמורים לטוס לחוץ לארץ ולא יכלו לטוס וביטלו להם את הטיסות. חברות התעופה לא אחראיות, כי זה כוח עליון, זאת אומרת, זה לא הם אחראיות על ההשבתה, אלא זה נמל התעופה שאחראי על ההשבתה הזאת. לטעמי, מי שהכריז על ההשבתה הזאת, הוא זה שצריך, או זה הגוף שצריך לשלם ולפצות במלוא הפיצוי את מי שנפגע מהדבר הזה, ואני קורא לממשלה לעשות את הצעדים הנכונים כדי להגן על האזרחים. זה לא ייתכן שיהיו שביתות פראיות כאלה. עכשיו, מעבר לעבירה לחוק, יש לדבר הזה משמעות מוסרית שהיא עמוקה, והיא בעצם מורה על פשיטת רגל מוסרית של כל מי שהיה עסוק בדבר הזה. הן ראשי האוניברסיטאות, אני שייך לאקדמיה, אני חושב שמה שראשי האוניברסיטאות עשו, זה עוד הרבה יותר גרוע ממה שעשו ראשי ההסתדרות. לפחות את ראשי ההסתדרות וראשי ארגוני העובדים, מישהו בחר בהם וגם יכול להעיף אותם מחר על מה שהם עשו. ראשי האוניברסיטאות, אף אחד לא בחר בהם, הם בחרו בעצמם, האוניברסיטאות בחרו בראשים האלה. אני כעובד אוניברסיטה, או כל עובד אוניברסיטה לא בחר בהם, לא יכול לנקוט צעדים כנגדם. מה שהם עשו הוא לטעמי לא מוסרי ולא חוקי. אני רוצה לחזור טיפה אחורה ואחר כך ניגש לאוניברסיטאות, אני מאוד רוצה לעסוק בעניין הזה. אני רוצה לדבר על עצם השביתה, כלומר ארגון עובדים תפקידו להגן על זכויות העובדים בענייני יחסי עובדים, מעבידים, שכר וכל כיוצא באלה, ניצול לא הוגן וכל כיוצא באלה. מה לארגוני עובדים ולעניינים פוליטיים, חברתיים גדולים שמחוץ לעניין היחסי עובד ומעביד? נדמה לי שכאן יש לקונה גדולה מאוד, ואני גם שואל את עצמי, האם זה היה עסק ככה מבושל קצת, כי ברגע האחרון, איפה הייתה ההסתדרות במשך כל החודשים של ההפגנות והמחאות? כלום. לא שמעת. פתאום שלשום קפצו על העגלה. מה אתה אומר? שני דברים. דבר ראשון, כאשר מי שעומד בראש ההסתדרות היום בא ודיבר עם שר האוצר ואמר שהוא לא ינקוט עמדה במשך שבועות ארוכים, על זה אני שמחתי, כי אני חושב שמה שדבריך הם דברי, הם דברים נכונים. דהיינו, מה להסתדרות ולשאלה של השליטה המשפטית או בחירת שופטים או כל מה שכרוך בכך. מה שברור, ברור לי, לא ברור לי כלום, אבל על פניו נראה שמה שקרה בטזיה שלשום כבר, זה היה דבר מאוד פשוט, הלחץ עליו היה כזה גדול שלא הייתה לו ברירה, אז הוא בא ועשה את מה שהוא עשה. אני לא בטוח שהוא עשה את זה מתוך שמחה כלשהי, אבל זה לא מגן עליו, מה שהוא עשה הוא לא נכון והוא לא היה צריך לעשות את זה. עכשיו השאלה שלך של מה מקום השביתה במסגרת של ארגון עובדים או במסגרת של כל ארגון, אני כן מקבל שישנם דברים לפעמים פוליטיים
שהם יש להם קשר ל, והם משפיעים על חברי הארגון, אפילו מדובר בארגון עובדים. בוא ניקח לדוגמה, אם מדובר על לבוא ולתת הנחות במס ליישובים בפריפריה, ובמסגרת היישובים שלא נתנו להם, לא נתנו להם ליישוב של XY, לא משנה איזה יישוב, ואז בא ראש ההסתדרות ואומר, רבותיי, לא מקובל עליי, מותר לו לעשות את זה. כלומר, ההבחנה כאן, אתה צודק שההבחנה היא לא פשוטה, היא לא, אבל בעיקרון, אני חוזר על מה שלטעמי מבדיל בין ראש הסתדרות, ראש ארגון עובדים, אלה אנשים שנבחרו על ידי העובדים. ואם הם משתמשים בסמכויות שלהם לרעה, מחר העובדים יכולים להגיד להם שלום. ויש הבדל עצום בין זה לבין אותם גורמים שהפעילו מערכות, ללא שהם נבחרו על ידי בצורה דמוקרטית כלשהי, אלא שהם מונו, זה בסדר, מונו בצורה חוקית, הם צריכים לשלם את הדין, לשלם את החוב שלהם לחברה על מה שהם עשו. טוב, אני מבטיח לגשת מיד לנושא של שני ארגונים הגדולים, רשות שדות התעופה וגם האוניברסיטאות, יש לי כמה וכמה שאלות אליך בעניין, אבל עוד משהו לפני כן בעניין ההסתדרות עצמה. אני אעלה בפניך סברה. מה דעתך על הסברה הבאה? במשך תקופה ארוכה ניהל מזכ"ל ההסתדרות, מזכיר ההסתדרות, יו"ר ההסתדרות, אינני יודע היום איזה תואר יש לו, מסע ומתן עם שר האוצר, במקרה זה סמוטריץ', על הסכם עבודה חדש במשק, שזה לרוב נוגע לעובדי המדינה, אבל גם לאחרים. מי שנחתם ההסכם הזה לשנתיים, שלוש, אינני, לא יודע בדיוק כמה, פינה את השטח מבחינתו, עכשיו ברגע האחרון לקפוץ על העגלה של המחאות, הפגנות ולצוק גבלד, רק אחרי שחתם על ההסכם עם סמוטריץ'. מה דעתך על זה? יכול להיות. יכול להיות, אני לצערי הרב, הפוליטיקה של היום היא כזאת שמילה היא לא בהכרח מילה, אני לא יודע מה היה בינו לבין שר האוצר, יכול בהחלט להיות, אבל גם יכול להיות שהוא פשוט נכנע ללחץ. אני לא יודע, באמת לא יודע.